אני לא אקרא לך דוקטור אקרמן, אני אקרא לך ידידי היקר. אני ממש שותף עם הרב אקרמן בכל הפעולה החשובה הזאת. אני מהמקום שלי והוא מהמקום שלו, ומתייעצים ושותפים בהרבה, גם דברים נקודתיים וגם דברים כלליים. ואני רוצה לומר איזה משהו כללי לגבי הדברים שהוא הזכיר. אני חושב שיסוד כל החלקים הבריאים והחלקים הצריכים טיפול, זה באיזשהו נבואה שכולנו מכירים אותה ואומרים אותה באחת ההפטרות, אחרי שנאמר, וזרקתי עליכם מים טהורים וטהרתם, אומר הקדוש ברוך הוא, ונתתי לכם לב חדש, ורוח חדשה אתן בקרבכם, והסירותי את לב האבן מבשרכם, ונתתי לכם לב בשר. וחלק מהבעיות זה עדיין שעיריות של לב אבן, דהיינו שאין אהבה באמת, זאת אומרת, יחסים חיצוניים, כמו שכולנו מכירים, שולחן ערוך עוסק רבות בחשיבות שלא יהיו מערכת יחסים בין איש לאישה חיצונית. לא לדבר על יחסים שבלי הסכמה, אלא אפילו בהסכמה בין בעל ואישה, אסור שזה יהיה בלי, כשהיא ישנה, כשהיא שיכורה וכן על זה הדרך. וגם כולנו מכירים את מה שמופיע בשולחן ערוך על חובת הריצוי שיש בין איש לאישה, וכמה זה חשוב, וכמה מעלות, וכמה סגולות, כדי שהיחסים יהיו יחסים פנימיים, יחסים עם לב בשר ולא עם לב אבן. זה צד אחד. ברוך השם, אנחנו נמצאים בדור זו הבטחה, אחת מההבטחות שמתקיימות בדורנו, שאנחנו עוברים משלב לב האבן לשלב לב הבשר. רק חלק המשמעויות של האמירה לב בשר, זה שיש הרבה יותר חיות. לא רק האדמה, הנשמה תאבד, והארץ שהייתה שממה הופכת להיות ארץ מלאה חיות ופריחה וצמיחה, גם היצרים צומחים. והיצריות גוברת, וגם בארץ וגם בעולם, כי גם העולם כולו היה לפני כמה שנים שממה. שוכחים את זה, אבל לפני 180 שנה היו בעולם מיליארד אנשים, ככה אומרים. זאת אומרת, שהעולם היה מיושב אחד חלקי שבע ממה שהוא מיושב היום. היום יש בעולם 7.5 מיליארד אנשים. זאת אומרת, גם היום העולם הוא ברובו הגדול שממה. אבל היום, ברוך השם, העולם יותר מיושב, פורח, צומח, נכון? לא תוהו בראה שבת יצרה. לפני 180 שנה העולם היה ברובו שממה עוד יותר. והעולם, העולם מתפתח וצומח, הייתי פעם איזה סרטון של ה-BBC, שאומר שלפני 180 שנה, התלג לנפש היה $400, והיום זה מגיע ברוב, חלק מהיות ל-$40,000. פי הרבה. תוחלת החיים הייתה 40 שנה, היום היא 80 שנה. החיות צמחה, וגם בעם ישראל, החיות צומחת. כשהחיות צומחת, ברור שהיצרים גם צומחים. וגמרא אומרת, אין לך קץ מגולה מזה. אז רוב נדע אומרים, אז אין לך קץ מגולה מזה. הארץ תפריה בעין יפה. ואתם הרי ישראל, אלפיכם תשאו, פריכם תטעו, לעמי ישראל כקרבו לבוא. הגמרא בשורה אחר כך אומרת, אין לך גם קץ מגולה מזה, שהיצריות פורחת. וזה חלק מתהליך הגאולה, זה שיש יצריות גדולה. עיין נתיבי איילון,
ועוד שאר פרסומות, ופריחת היצריות המקולקלת, כן? אבל זה, מה זה מקולקלת? זה בא, תמיד זה ככה. תמיד כשפרי צומח, אז הוא צומח, פרי עולה, אחר כך הוא הופך להיות פרי כשר. יש שלב שהוא שנה רביעית, שהוא בתפר כזה, שהוא אסור באכילה, אלא אם כן אתה מקדש אותו. אחר כך הופך להיות פרי כשר. יש איזה תהליך של עורלה, נטע רווי ופירות שקשרים מכתחילה חוץ מתרומה ומעשרות. וככה זה גם כנראה בעולם היצרי, זה התהליך שאנחנו עוברים אותו. אנחנו עוברים את התהליך הזה, אנחנו יכולים לראות איך אנחנו עוברים את התהליך הזה. והוא לא תהליך שקורה בתקלה, איזושהי קונספירציה של כוחות השחור שהשתלטו על העולם, ממש לא. זה תהליך הצמיחה וההתפתחות של העולם, שהקדוש ברוך הוא ניבא לנו מימי קדם, אנחנו רואים אותו בדורנו, וחכמנו דיברו עליו עם המעלות שלו, עם החסרונות שלו. ועכשיו אנחנו במקום הזה צריכים להתמודד. אני לא יודע מה ההתמודדות היותר קשה. האם ההתמודדות היותר קשה זה עם הלב אבן, או ההתמודדות היותר קשה זה עם הלב הבשר יותר מדי הבשר? איפה ההתמודדות היותר קשה? לכאורה, ההתמודדות עם לב אבן זה התמודדות עם בעיות הרבה יותר של גריאטריה. וההתמודדות עם לב בשר זה התמודדות של בעיות של חדר לידה. זה בית חולים וזה בית חולים. זה אחיות וזה אחיות, זה רופאים וזה רופאים. כל אחד עדיף להיות בחדר לידה מאשר בחדר גריאטריה, נכון? לב אבן זה בעיות גריאטריה. שמה צריך לבאר את לב האבן את הסוף. היה לו תפקיד. בגלות היה לו תפקיד. כנראה שעם לב רגיש לא היינו יכולים לשרוד את הגלות. לא רוצה להאריך, כל אחד בראשו כבר יכול לעשות את החשבון. אי אפשר היה לשרוד גלות עם לב בשר. אז עשינו חסד, עשינו לב אבן. אבל עברנו את הגלות, אנחנו פה, צריך להתרפות מלב האבן. ואני באופן אישי יכול לספר שגדלתי בבית של הרב אליהו, ראיתי מה זה מאמץ גדול לנקות כל שיריות של האבניות. לפעמים מצטבר איזה אבניות בדופן של של הקומקום או של ההסתיידות אורקים. צריך להוציא אותם. זה צד אחד. זאת אומרת, צריך להיות, לעודד אהבה גדולה בין בעל ואישה. ואני יכול לתת לכם כמה דוגמאות הלכתיות ששאלתי את האבא והוא לימד, ואמר לי, זה מה ש... לא פעם בשאלות של זוגיות, שיש זוג שמאוד אוהב, אבל יש פערים. והאורים אומרים, תשמע, זה לא מהעדה, זה לא מהכלכלה, זה לא מהזה, זה לא מהפה, זה לא מהשם. הרב אומר, הם אוהבים? אז שלח אותו למכון מאיר, שלח אותו למכון אורן, נעשה פה שיפוצים, שיפוצים שם. אתה לא יכול לבטל את המקום הזה. ולחתם את הזוג לפי החיצוניות. אולי פעם זה היה מתאים, בדיוק, זה לא מתאים. את המשפט האחרון זה אני מוסיף. גם יכול שגם פעם זה לא היה מתאים. על פלח הזה אף פעם לא מתאים. אבל צריך לדעת שאנחנו בדור, שצריך לחזק את הקשרים הנשמתיים. זה התיקון הראשון. כשאין קשרים נשמתיים, אתם יודעים איזה צרות צומחות. כשהקשר בין בעל ואישה הוא חיצוני, איזה קוצים צומחים בביצה הזאת. שמי לכם. זה נקודה אחת שאני... עכשיו, זו הנקודה אחת של הלב אבן. בלב בשר, זה... יש גמרא בהקשר לב בשר. אתם יודעים שהקדוש ברוך הוא שהוציא צהר ממצרים, חטוב בחטא העגל. יש פה גמרא, סיפור, גמרא אומרת, בא משה לקדוש ברוך הוא, אומר לו, רבינו של עולם, סליחה, אתה השם. אתה השם. בגמרא יש משל שלא נעים לומר אותו, מרוב שהמשל הזה צבעוני.
אבל הגמרא אומרת אותו, אז אני מבקש את מחילתכם. אני מזכיר את הגמרא. אומרת הגמרא, משל, אמר לו הקדוש ברוך הוא, אמר משל הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, משל למה הדבר דומה? לאבא שלקח את בנו והרחיצו, וסחו, והלבישו, ותלה כיס של זהובים על צווארו, והושיבו בפתח של חוצות. מה יעשה הבן ולא יחטא? והקדוש ברוך הוא אמר לו, אתה צודק. וכסף הרבית להם וזהב עשו לבעל. נו, אז כולם מקשים. אם הקדוש ברוך הוא מודה למשה שהוא צודק, אז מעיקר הדין הפירחה, למה עשית את זה? למה עשית? ולא, אפשר להוסיף ולומר, לא רק שהוא עשה את זה, הוא עשה את זה בצורה ניסית. משך 210 שנים אסור ללבוש בגדי מצרים, נכון? לא שינו בגדם, לא שינו בגדם. שאומר להם, שאלה אישה לכסף, ושמתם בבניכם ובבותיכם, תבקשו בגדים מהמצרים ותלבשו, ולא עוד, אלא שהבגדים האלה, מלווים אותם 40 שנה, שמלתך לא בלדה מעליה. זה לא, אתה תלך עם הבגדים של המצרים 40 שנה. בשביל מה? הוא אומר, זה לא טעות. אלוקים רוצה לגדל את עם ישראל. עם ישראל אחרי 210 שנים הם פצועים, שבורים, נכים, נפשית, רגשית, הכל, מה שאתם רוצים. כל הצרות שבעולם, צלקות מימין ומשמאל. אומר הקדוש ברוך הוא, אני חייב לרחוץ אותם ולסוך אותם. אני חייב לרפא את כל הפצעים הגופניים והנפשיים שלהם. אחרת, איזה מתן תורה יהיה? אחרי זה, איזה משכן יהיה? מי יעבוד במשכן? אחרי זה, איך יכנסו לארץ? איך יתמודדו? אם המצרים המסכנים, השבורים והחבולים, לא יכולים להתמודד, אם הפלישתים יתמודדו? אם הענקים יתמודדו? כשהם שבר כלי? אני חייב קודם כל להחזיר אותם לתקנם. אני חייב, להוציא את לב אבן הסימן לב בשר. אני יודע שיהיה עגל. יודע. נתמודד. יהיה עגל, נכון. ידעתי שזה יקרה. מה לעשות? אם זה אתה רץ אותו, סך אותו, מלבישו, זה מה שיקרה. אז נבוא, נשבור את ההלוכות, ונטחן את העגל, ונעשה מה שצריך לעשות, ונצעק, ו3,000 וכו'. ונמשיך. אבל הבן בריא, בן חי ונושם. ועכשיו יכול לקבל, יכול הכל, יכול להקים משכן, יכול הכל. זה גם מה שמשה רבנו אומר לעם ישראל, ידעתי כי אחרי מותי אשחט את השחיתות. אז אם אתה יודע, מה אתה מכניס אותם לארץ? לכאורה צודקים המרגלים. תשאיר אותם במדבר, אני יודע כבוד, הכי טוב. מה אתה מסתבך אותם? יש תהליך שצריכים לעבור אותו, תדעם אותי, תדעם בר נחלתך. הדרך עוברת דרך קשה, אין כביש עוקף. יתמודדו, יבוא שופטים, יהיה זה, בסוף. יבוא דוד המלך, נצא. יבוא שאול, יבוא דוד, נצא. אנחנו בתהליך הזה של, כדי שאנחנו נותן לנו לב בשר, נותן רוח חדשה, לב חדש, רוח חדשה, ארץ חדשה, שמיים חדשים. הכל חדש. אנחנו מחדש אותנו, הוא חדש בטובו. ומחדש את עם ישראל. מחדש את עם ישראל. ההתחדשות הזאת יש בה מחירים. ואנחנו משתדלים שכמו, סליחה על המילים, שלוח אדם אשר ממשיכים, שעוברים בדרך המיוחדת הזאת, להיזהר, לשרוד, לא לסרט, לצאת ממנה הבריאים, לא לצאת ממנה מרוסקים, לצמוח ממנה, לא להתרסק ממנה. איך עושים את זה? יש תמיד אנשים כמו משה שלא מתבלבלים, אנשים כמו יהושע שלא מתבלבלים,
שגם כשהרחיצו וסחור וכו', הם לא מתבלבלים. הם לא איבדו את ה... לא כולם עבדו עבודה, לא כולם עבדו עגל. חלק עבדו, חלק הסתכלו, חלק עמדו מרחוק, חלק... לא כולם, חלק מכרו. לא כולם היו שותפים לתהליך הזה באותה מידה. זה בחירה הפרטית של הבן אדם, וגם בדור של כניסה לארץ לא כולם היו שותפים באותה מידה. וגם בדור שלנו, אנחנו רואים בדור הזה אותו דבר. תהליך הקימה של עם ישראל עבר דרך ההשכלה בר מינן והרפורמים בר מינן, ואיזה צרות, מה שאנחנו עוברים היום בדור הזה צרות, זה פינץ לעומת מה שעברו לפני 100 שנה, לפני 150 שנה. מה שעברנו אז היה נורא והיום. דברים נוראים מה שעברנו. עברנו, צמחנו, צומחים, נצמח. והדברים שאתם עושים, אני חושב, התמודדות עם לב בשר, התמודדות של חדר לידה. וצריך לדעת שכל העוצמה של היצריות הזאת בסוף היא עוצמה שאמורה, היא לא בטעות, אלוקים שם בנו את היצרים. זה לא איזשהו סטרא אחרא שם בנו את היצרים. ויצר השם אלוקים את האדם, ויצר, שתי יצרים אלוקים שם בו. כל אחד מבין שזה אותו יצר, הגמרא מסבירה שזה אותו יצר. זה לא, אי אפשר להוריד את זה ולשים את זה. כולם מכירים את הגמרא שם בבית שני, אי אפשר. אתה לא יכול, בלוהה, אין, זה לא עובד. אבל כן, יש את מה לשם את לבבך ואת לבב זריך. יש בהחלט את האפשרות להסיר את החלק הרע שבתוך היצריות, החיות הזאת, הלב. להפוך את כל הלב בשר הזה ללב נקי. ותהר ליבנו, לא במקרה, ותהר ליבנו נמצא על יד שמח נפשנו בישועתך. זה בא ביחד, זה בא ביחד הדבר הזה. וזה אנחנו נמצאים בעבודה הזאת. אז מה אתם רוצים, ברכות? גם. ושאלות, כן? אז יהיה רצון שתזכו באמת גם לרפא את לב האבן למי שנשאר לו עוד קצת שיריים, וגם לעזור לכוון את לב הבשר, שיהיה לב טהור בלי אורלת הלב. אמן ואמן. שאלות. כן. ההלכה נכתבה כשהיה לנו לב בשר. אחר כך קיבלנו לב אמן. הם עלו את חלבך. כן. אולי אנחנו מחזרים את ההלכות המקוריות. אולי הכוונה היא שבהלכה יש את השוליים של חומרה וחסידות מצד אחד, ומצד שני כולות ויותר התחשבות או מצבים כאלה, אם נכון יותר היום לרב או למנחה כן להיות במקום, לשקול את זה יותר בעין טובה. אני חושב, הייתי משדרך את השאלה. אין ספק, אני רוצה לומר לכם שפעם למדתי שיעור מאבא, עליו השלום. הוא אמר כך, אומר, יבוא אליי אוף ביום שלישי. אם שואל, ונגיד לו טרף, זרוק לו פח. ויבוא אותו אוף ביום שישי, נגיד לו כשר. וזה הלכה, וזה הלכה. זה לא שפה עשינו איזה כולה בהלכה. זאת ההלכה. זאת ההלכה. וצריך לומר את זה. זאת אומרת, כשלפעמים אנחנו עושים, הולכים כמו דעת יחיד, או כמו... זאת ההלכה. אבל להפוך את זה להלכה, זה... צריך הרבה יראת שמיים בדברים האלה, כן. הלב בשר שיש לנו היום, יש מילה מאוד גדולה שהיום אנחנו כל הזמן משתמשים ושומעים, זאת החלה. אנחנו צריכים לקבל כל מיני דברים. ובתוך זה גם יש דעות של להכיל. הוא אנוס והוא מסכן והוא זה. הגבולות מטשטשים גם רבנים מסכנים.
מאוד חשוב שאת שואלת את השאלה הזאת. צריך לומר, כל מי שחושב שאפשר במסגרת היהדות להכיל יחסים הומוסקסואליים וכדומה, זה פשוט, זה עצמו תועבה. כי אין לך דבר יותר ברור ומוחלט ביהדות מהעובדה שזה תועבה. אני יודע שזו מילה שלא מכילים אותה היום. מכילים הרבה דברים, את המילה אותי לא מכילים. אבל זה מה שהתורה אומרת, והתורה, בדיוק השבוע קראנו בפרשה, את הסיפור של סדום ועמורה. ללמד אותנו שהדבר הזה הוא דבר תרבותי. כי איך יכול להיות שעם שלם, מנער ועד קצה, כל העם מקצה, כולם מואסים בנשים ורוצים רק יחסי מין עם גברים. אם זה היה ככה תמיד, לא הייתה סדום, הייתה מחלה את עצמה. נכון? לא היה להם צאצאים. הווה אומר, זה תרבותי. גם ראיתי כעת איזה מחקר שיצא לפני חודשיים, אני חושב, שעל ידי חברת ביובנק, על 470 אלף מחקר שנעשה 470 אלף אנשים, כמעט 500,000, שבדק אם יש התאמה גנטית בין נטיות מיניות לבין משהו גנטי, ומצאו שהכל יחד הם מצאו פחות מאחוז אחד, זאת אומרת, זה הכל תרבות. אם זה הכל תרבות, וזה הכל קמפיין, וזה הכל הלך רוח, אז התורה אומרת לך, תייצר הלך רוח חיובי. צריך לומר לשר החינוך, מה שאמרת, זה נכון. אפשר לחנך, ומי כמונו יודע שאפשר לתקן? ומי כמונו יודע שאם אתה אומר את זה ברחוב, הסכילו אותך. ואם אברהם לא נכנס לכבשן האש, אנחנו חייבים להיכנס לכבשן האש. מה זאת אומרת? דם גיד, אני אוותר על הערכים שלי בשביל להכיל? אז אם אברהם היה עושה ככה, איפה היינו היום? כן. חייבת, מה זאת אומרת? חייבת ללוות אותה. שאני גם צריכה להגיד לה שמה שעושה הוא לא נכון. זה יעזור? זה יעזור? לא. זה יעזור להעיף אותך החוצה, זה מה זה יעזור. כשם שמצווה לומר דבר הנשמע, דבר, מצווה שלא לומר דבר שלא נשמע. זה כתוב בהלכה. אגב, מה שאמרת לך זה כתוב בהלכה. מתי יש מצווה להוכיח? מתי יש מצווה להוכיח? יש רגעים שצריך להוכיח. יש רגעים שצריך להוכיח. אני יכול לספר לך סיפורים על הרב אליהו, איך הוא טיפל באנשים מהסוגים האלה, מתי הוא שתק, מתי הוא אמר. חיכה לרגע, אמר, לא רגע, לא אמר. פשוט, מה זה? זה לא... כן. יש דגשים שונים בחינוך בנים לבנות מתבגרות בדור הזה? זה לא דגשים, זה שני שיטות שונות של חינוך. זה לא דגשים. זה צד אחד, זה צד אחד. מה הדגשים המיוחדים שצריך להתייחס? זה ספר שלם, אתה שואל שזה, זה לא תשובה, זה סדרת הרצאות. ברור שיש. שאלה אחרונה אני רוצה לשאול את הרב. כן. יש שאלה שמאוד מצויה בחדר טיפולים, שהם מגיעים עם בעיות של שפיכה מירה, זקפה, ורוצים לעשות טיפול, והם מאוד מאוד מפחדים מהוצאת זרע לבטלה. לפני, תורגית את אומרת, וזה מונע לעשות טיפול שצריך, ושכל הזמן יש חרדה, האם יש הוצאת זרע לבטלה, שלא רואה מקום של אישות מלאה. מה ההנחיה בזה? אם זה בתוך כדי מערכת זוגית בין בעל ואישה, זה עוסק בדבר מצווה. של שפיכת זרע לבטלה, היא רק על
מנת למנוע פריאה ורבייה. זה הגדרה שלנו. שאלו את הרב אליהו פעם לגבי בדיקות זרע שעושים כדי לפני שיש בעיה, הוא אמר, זה לצורך פריאה ורבייה. ואפילו אם יש הוראה שאתם עכשיו צריכים לעשות דבר שבסופו של דבר לא מסתיים ב... אני לא רוצה להיכנס לפרטים, כי זה באמת נכנס לרזולוציה, אבל בגדול יש את ה... שמעת את התוספות ריד, ושמעת את הפסק של הרב אליהו כללי, וזאת המעטפת, אחר כך יש פרטים. על האומנות הזאת של לדבר ולא לדבר, אני רוצה לשאול הרב שאלה. פעם שאלתי, מעריך את הרב אליהו, עשינו מחקר, עשיתי מחקר על חרדה ודיכאון, עשיתי פיילוט באבן שמואל באולפנה, ומצאנו שם שהבנות, היה להם רמת חרדה מאוד גבוהה, מנושא של גוף ומיניות ונושא של מוות. לא ידענו איך לעשות את זה, היה אז הרב שמעון עד לראש האולפנה. לא ידענו מה לעשות, באנו הרב אליהו, ואמר, בנות ישראל צנועות הן, תביאו אחות בכיתה י' ב' והיא תסביר להם את הדברים וזה מספיק. ברבות השנים שדיברנו עם הרב, דיברנו ואז הרב בורשטיין אמר, פשוט לא ידעתם איך לשאול את השאלה. אם הייתם שואלים את השאלה בצורה יותר מדויקת, נכנסים יותר לפרטים ממה שהיה, אז הרב היה פותח לכם סדרה של מה של... אולי זה מתחבר למה שהרמה מקודם. איך אנחנו בסוגיה הזאת יודעים מתי כן, מתי לא? אנחנו חצופים בקדושה. אומרים, אנחנו פותחים את הכל. אולי זה לא לגמרי, אולי, זה, אולי אנחנו מגזימים. אולי אנחנו ברגע לפעמים בא בקרב הורים או רבנים פעם בכנס של מנהלי מוסדות תורנים שתמשים במילה אוננות, אומנם היא כתובה בתורה, כמעט רק מוטי באבנים שם. אז איך אנחנו יודעים את ה... זה אמר מסייג דשמיה. לא, זה באמת, גם רב צריך לדשמיה, אבל זה באמת השאלה... זה ברור שהמנעד הוא רחב, זה ברור שאתה צריך להשתמש... מה שאתה משתמש פה, אסור להשתמש פה. מה שאתה משתמש פה, אסור להשתמש פה. זה ברור, עם מי אתה עוסק, עם איזה נערות אתה עוסק, כמו שהיא שאלה מקודם. להגיד, לא להגיד, יש ממקום שאת... את אותה אמירה, היום זה אסור ומחר זה מצווה. מה ששאלת. שהקדוש ברוך הוא יברך אתכם. אני, סליחה שאני אומר, אני לא יודע, יש לי כל זה, אבל בזכות אבא, עליו השלום, בזכות כל הצדיקים ש... דאגו לקדושת עם ישראל, אורחיים הקדוש, בזכות כל הצדיקים שהיו הקדושים, הארי הקדוש, כל הקדושים האלה, שיהיה לכם כוח לפעול באמת ולהצמיח את עם ישראל ולהסיר את לב האבן ולהצמיח לב השיער, הכל בקדושה וטהרה, אמן ואמן.